שלום לכולם. אני רוצה לספר לכם טיפה על מה אנחנו עושים מאז השביעי באוקטובר. המלחמה הנוראית הזאת מתרחשת לא רק בשטח, אלא גם ברשתות. הזוועות שוטפות את העולם, ואיתם גם שקרים ושנאה. מהרגע שהמלחמה פרצה, אנחנו הקמנו חמ"ל. החמ"ל הזה עובד מסביב לשעון כדי להפוך את הרשתות למקום מוגן ובטוח יותר, וכדי להסיר את כל האלימות והשקרים מהרשת. הפרסומים שלנו הגיעו לעשרות מיליוני עוניים בכל העולם, כולל פרסומים בניו יורק טיימס, CNN, BBC וכמובן בכל הערוצים פה בארץ. אנחנו מנטרים ומסכלים התארגנויות אלימות של קיצוניים שפועלים כדי לייצר מערכה נוספת פה בפנים בין ערבים ליהודים. למעלה מ-50 קבוצות ניתרנו, גם בטלגרם וגם בוואטסאפ, מקומות שבהם אנשים מחפשים איך לפגוע בשכניהם. אנחנו עובדים עם כוחות הביטחון ואנחנו כבר הצלחנו ממש למנוע פיגועים. בנינו פלטפורמה שנקראת Digital Dome, כיפת ברזל דיגיטלית שמטרתה להגן גם על אנשים פה וגם על אנשים בעולם מפני כל הרעל, השנאה והשקרים שמופצים ברשתות. אני רוצה לסיים עם תודה, תודה לכם על זה שאתם תומכים בנו ומאמינים בנו, וגם נתתם לנו הזדמנות לבוא ולתת ממה שאנחנו יודעים לעשות בשביל המאמץ הכל כך נחוץ כדי להפוך את המקום הזה למקום טוב יותר. השבועות הקרובים לא עומדים להיות יותר קלים לנו. אנחנו נמשיך לעבוד במתכונת חירום ונוודא שהרגע אחרי יהיה מקום שנוכל לחיות פה. ובשביל זה צריך להסיר את האירוע מהרשת, לעצור את השקרים ולהמשיך ולבנות חברה טובה, בריאה ודמוקרטית יותר.